בעיר אחד זה קרה, פתאום חרב עליה, אוי למה שבאו וסיפרו שהוא הלך לעד, הוא לא יושב לנצח, היא תישאר לבד. צעקה גדולה יצא בגרונה, האור שבמיניה פתאום קרבה, יושבת לה בחדר בתוך הלצה, אוי כמה היא סובלת בנשמתה. והיא היום נמצאת בתוך עולם סגור, עצובה ובודדה וליבה שבור בלעדיה, היא מוצאת מרגוע